ספרים. אני אספר לכם משהו. בתזמורת נוער, בדרך כלל, יש מסורת טיפה בעייתית שנגן מתחיל, יושב בקלרינט שלישי. כשהוא מתקדם הוא עובר לקלרינט שני, כשהוא מתקדם עוד קצת הוא עובר לקלרינט ראשון. מה מבינים מזה? שראשון הכי חשוב, ושלישי הכי פחות חשוב. בתזמורת מקצועית, כל נגן הוא נגן מוביל. אני עשיתי שינוי השנה, הנגנים המובילים בקלרינט, במקום שהם ישבו בשורה הראשונה, הם יושבים פה. בכל נגן מוביל, מוביל שורה. וככה בעצם מעלים רמה, ונגן מוביל מושך אחריו את היותר צעירים, והמהפכה הזאת התחילה בחצוצות, המשיכה בקלרינטים, והמשך בחיילים, וכן הלאה. התלמידה מיה פרנקל קציר, תלמידתה של יסמין ונדר הל, יצחק בקונסרבטוריון, תצטרף לתזמורת לביצוע השיר בעיבודו של יצחק גרציאני, אני רוצה לרקוד, מתוך המחזמר, ואיתי הנאווה. מיה, בבקשה.